יושב-ראש הכנסת, אני רוצה להצטרף לחברים שדיברו פה על האלימות הגואה, ולא על האלימות, על הטרור. ירושלים בוערת, ואני עוד פעם ישבתי אתמול עם חברים ושמעתי את השר לביטחון פנים ואת מפכ"ל המשטרה מודיעים לנו, חבר הכנסת, שזו לא אינתיפאדה. אין אינתיפאדה ואין אלימות, והם לא אכפת להם למה יש, למה זה התעורר, מה קורה בינינו לבין ערביי ישראל, מה קורה בינינו לבין הפלסטינים, למה הקיפאון הזה בעצם, הקיפאון המדיני, מבעיר את ירושלים. ובאמת שאלנו את עצמנו למה זאת לא אינתיפאדה, ואנחנו חבר'ה מאוד אינטליגנטים, אדוני היושב ראש, צודק, זה לא אינתיפאדה. אחד החבר'ה הציע לקרוא לזה אינתיכללה, כי זה רק חילולים קטנים של אלימות, זה עוד לא אינתיפאדה. והשני הציע לקרוא לזה אינתיפללה, כי אנחנו, זה לא אינתיפאדה, אנחנו צריכים להתפלל ולפלל שזאת לא תהיה אינתיפאדה. והשלישי אמר, נקרא לזה אינתיפלצה, כי זה כל איזה פלוץ שבא לו, לוקח טרקטור או סכין ודוקר אנשים ברחוב. זה אינתיפלצה, לא אינתיפאדה. אז אני קורא לשר המשטרה ולרמטכ"ל ולשר לביטחון פנים ולממשלה להבין שיש פה אינתיפאדה, ושצריך לטפל בה ולשאול, לא רק לטפל בה בכוחות המשטרה, לשלוח את, להאשים את השליח, אלא לטפל בה באמת במקורות שלה, בזעם הזה שיכול לבעור עלינו. ואני קורא להם לעשות הכל כדי שהמהומות לא יהפכו חלילה לאינתיכללה הראשונה, ושאם כבר תהיה האינתיכללה הראשונה, שזה לא תהפוך לאינתיפללה הראשונה ולא לאינתיפלצה הראשונה, ושחלילה חלילה שלושת אלה לא יהפכו לאינתיפאדה השלישית. אדוני היושב ראש, יש לבית הזה את כל האחריות לקרוא לממשלה ולקרוא לממשלת ישראל ולמשטרת ישראל להבין, גם בדרכי הטיפול במפגינים, גם ביחס ובדיאלוג שיש לנו עם האוכלוסייה בישראל, שמתחילה אינתיפאדה שלישית, ואנחנו צריכים גם משטרתית אבל גם מדינית וחברתית לטפל בסיפור הזה. תודה. תודה לחבר הכנסת בר. חברת הכנסת עליזה לביא תהיה אחרונת הדוברים.